חייבות לטעום. הכנתי תבשיל חדש, מתכון מהראש. אני לא טייבת. פעם שעברה עשיתי גביעות התה מראש חריכת. היא לא הסכימה לעשות קניות הקמצנית, והיה בבית רק פלפלים חריפים, בצל, שום וחלב. זה היה מעניין. אז אני קצת רעבה. נהדר. נפירי קרפיון מבשלים בציר קטשופ ופלפלי גינה. נשמע נורא. אפילו אין לנו בצל בגינה. מצאתי משהו. אני קצת חוששת לטעום. תגידו, מה יהיה עם האדון? קנה לי שרשרת. שהגברת לא תראה. נכנס קודם למטבח, אמר לי לפגוש אותו בלילה בחצר. שלא תעזי! תחזרי למטבח ואל תצאי משם! אם הגברת אפילו חושדת, זה הסוף שלך! הסוף שלי שהוא אוהב אותי ורוצה לדאוג לי. אלוהים, איזה טיפשה! תעשירו בעיות לכולנו! למטבח! עכשיו! תכף! אני רק בן 17 וכל היום אני מרים ארגזים. איפה היא? היא עוד לא הגיעה? אלכסנדר! אוי, פריסליה! אלכסנדר, אני חייבת להתוודות בפניך. מה קרה? אלכסנדר, אני אוהבת אותך. כמה נעימות מילותייך על אוזניי, פריסליה היקרה. מה? גם ליבי יוצא אלייך. מה? לא הבנתי כלום. גם אני אוהב אותך. אבל זה נורא! אנחנו לעולם לא נוכל להיות ביחד כזוג אוהבים. למה? מה קרה? מה קרה? אתה לא יודע מה קרה? לא. כולם יודעים מה קרה. זה בגלל אמא שלי הקמצנית הזאת. היא רק רוצה שאני מתחתן עם בחור עשיר, שיש לו מלא כסף, ולא אכפת לה ממה שאני באמת מרגישה. אבל מה אני יכול לעשות? מה אתה יכול לעשות? אולי תהיה גבר, תעשה משהו טיפשי, תשדוד מכולת, או אולי תהרוג אותה? אני מבטיח לך, בשביל האהבה אני אעשה הכל. או אלכסנדר, נתת לי תקווה. תמיד יש תקווה. מי זאת תקווה? אתה כבר בוגד בי? יש לך מישהי אחרת? מה פתאום? רק את. טוב, תקשיב, אנחנו ניפגש פעם אחרת, כי אני חייבת לזוז, אסור שאף אחד יראה אותי. להתראות פריסליה. ביי אלכסקו. שלום! הגעתי מהר ככל שיכולתי. את נשמעת לי מאוד לחוצה, ומה העניין? אני מעוניינת למצוא לבת שלי חתן. חתן, איזה יופי! בת כמה היא? היא כבר בת 17. 17? 17 זה מאוד צעיר, את לא חושבת? היא נורא בוגרת לגילה, היא אור שלה. טוב, את בטח מכירה אותה הכי טוב. את בטח רוצה בחור צעיר, לא? אני אמצא לך את הטוב ביותר. עדיף עשיר, את יודעת. תני לי לראות. גבוה מדי, נמוך מדי, לא יש שפה מוזר. גבוה, נמוך, מסופה, מה זה משנה? אמרתי שאני רוצה חתן וזהו. זאת אומרת גבר, ברור, הכוח תמיד צודק. תני לי לראות שוב. מצאתי, הוא יתאים לך, את תמותי עליו. יש קצת בעיה, הוא לא מהסביבה. מישהו אמר מהסביבה? רחוק ככל שאפשר. אני רוצה שהיא תראה עולם, את יודעת, אלסקה, הודו, אנטארקטיקה. ממש רחוק. זו קצת בעיה, במחיר הנכון הכל אפשר. אל תתעסקי במחיר. העיקר שזה יהיה ממש בקרוב. מצוין, אני אתחיל לעבוד. רגע, חכי. כן? אני רוצה גם בחורה צעירה. איזה יופי, יש לך גם בן! לא בן. אני רוצה מישהו לבעלי. בעלך? לא, אני מצטערת. אני אשלם לך. כמה זה יעלה לי? הרבה. זה נשמע לי הוגן. תמשיכי. אני רוצה למצוא מישהי צעירה, שהוא יתאהב בה, ואז אני אתפוס אותו, אשפיל אותו ויזרוק אותו לפובליק. איזה יופי, חשבת על הכל. מה, איזה סוג בחורות הוא אוהב? יפות, טיפשות, וכמובן, צעירות. קצת חן בעיניי, אני אוהבת נשים חזקות. אז תתחילי לעבוד. אחזור בקרוב. סטפני! פריסליה! איפה את? אני חייבת לדבר איתה. סטפני? סטפני! קרה משהו נורא, אני חייבת לדבר איתה. כמובן, אני פה, ראש לי. נו באמת, סטפני! תקשיבי. קרה
יודעת, זה שעובד במכולת של השליחויות. באמת יש לו אופו. מה יש לאהוב בה? הכל! הוא כזה חמוד, קושקושות, קולקולות כזה. אבל זה נורא! אנחנו לא נוכל להיות ביחד. למה לא? למה לא? זאת בגלל אמא שלי, היא כל כך קמצנית, שהיא רוצה שאני אתחתן רק עם בחור עשיר, והיא לא אכפת לה ממה שאני באמת מרגישה. זה נורא. חוץ מזה, אני גם לא יודעת אם הוא באמת אוהב אותי או לא. רגע, למה שלא אוהב אותך? את יודעת, אני לא כזאת בר רפאלי, יש לי גיבנת. גיבנת שטויות, דברים מתים על גיבנת. ואני גם לא רואה ממש טוב. נו, תראי, זה ממש לא בעיה. איך תגידי לו שהוא מצחיק אותך, שהוא יודע לדבר מהלב. הוא כבר לחשוב שאת אוהבת אותו. אוי, הוא כזה חמוד, אני רוצה להיות איתו לכל החיים. טוב, תראי, אני אעזור לך. אני חברה הכי טובה שלך. שזה יש חברות. אני חברה שהוא נראה. תקשיבי, הוא כזה נמוך, הוא מה זה מכוער, יש לו חתיכון מה זה גדול עליו, ואת תמצאי אותו בטח בתוך איזה אריזה במכולת, וזה עניינים, את יודעת. אל תדאגי, אני אמצא אותו. אני אומרת לך בקרוב. ביי, תודה. קום! אנחנו צריכים לדבר. מה עשית לי עכשיו? לא עשית כלום! זה בדיוק העניין. אני רוצה למצוא לבת שלנו חתן טוב, מישהו שיפרנס אותה וידעת לה. אני לא יודעת. אתה לא עושה כלום. היה לך מזל שאבא שלך היה עשיר, וגם הכסף שלו הולך ונגמר. צריכה להתחתן עכשיו. מה, כבר את רוצה לחתן אותה? מה זה עניינך לעזאזל? שוב דוחפת את האף שלה. היא ממש צעירה, היא עוד לא מוכנה. צעירה? היא כבר בת 17. נכון, 17, היום זה ילדה קטנה, היא צריכה להתבגר. היא צריכה גבר, שיקח אותה רחוק מכאן. רחוק? למה רחוק? אני כל כך אתגעגע אליה. ולמי זה אכפת בדיוק? ואתה! מה אתה עומד כאן ושותק? תשתיק אותה כבר! היא צודקת. אוי, שהאמת כבר אין כוח השטויות שלכם. שלום. מי זו? זאת סטפני, חברה של פריסיליה. אני שמחה שאני מוצאת את כולכם פה. יש לי משהו שיכול להגיד. לא מעניינות אותי הבעיות האמיתיות שלכם. גם אותי לא, את יכולה ללכת. מה קרה לה? אתה ממש לפריסיליה? זה בקשר לבחור. בחור? איזה בחור? דברי! לפריסיליה יש אהוב. מה? אין בוב, היי בט. מי זה? איך את יודעת? לא, אני חברה שלך. חברים כמוך לא צריך חייבים, נכון? שאלתי מי זה? זה הבן של בעלי המכולת. אלוהים, אני מתה. היא לא למדה ממני כלום, איזה טעם זול! את לא מכירה אותו, הוא לא נחמד. נחמד? איזה שטויות אתה מדבר. אני הולכת למצוא אותה, ושאני אראה אותה אצטער היום שבו היא נולדה. אם את צריכה עוד מידע, את יודעת איפה למצוא אותי. אין לך בושה? אתה כזה חסר עמוד שדרה. ומה את אוהבת? מה את רוצה? מה עשיתי? אתה לא מתבייש? זו הבת שלך, לא אכפת לך ממנה? היא לא צריכה להתחתן, היא צעירה מדי. צריך למנוע את החתונה הזאת. כן, את צודקת. טוב, אפשר לסמוך עליך. אני כבר אחשוב על משהו. מה את עושה בחמודה? יש חדש, עושה לי טוב? מה לך? אני אוהבת אוכל שאני מבשלת. נהדר, אולי קצת מלח. אני רוצה להחזיר לך את השרשרת. למה אתה קונה לי מתנות? אני לא רוצה צרות. ואני אוהב אותך. אתה מבוגר ממני בהרבה ונסות. זה לא ענייני. אני הולכת להוסיף מלח. או, הנה, חיפשתי אותך בכל מה בא לי. מי זו? זו בלה. שלום אדוני, עוד לא נפגשנו. אני משרתת חדשה בבית. מתלמדת. בואי בלה, צריך להוסיף מלח למרק. לא צריך 2 שולי מלח. אלא אני רוצה יכול ללכת. אני אקח את בלה, אשימו בקרוב בבית. הרי תבינו את הנסתרות. או, זה מצוין שאני מוצאת אותך רגע לבד. נו מה העניין? כסף? שב, אני רוצה לעזור לך. למה בדיוק? אשתך שלחה אותי. היא אומרת שיש בעיות בבית. אתה יודע, תחזוקה, כלכלה, העסק לא עובד. זה לא נכון, אני ממש לא מסכים. טוב, אז רק תקשיב. אני רוצה להביא לך בחורה צעירה. אתה יודע, עוזרת אישית ככה, פרסונל אסיסטנט, כמו שאומרים. אתה מבין על מה אני מדברת? אני חייב. בטח שאתה חייב, גם לדיקפריו יש. מי זה דיקפריון? היא תדעתי יפה, מסודרת, מתוך הסביבה נעימה. נו טוב, אני מוכן לנסות. מצוין. עכשיו נעבור לנושא הבא. אני חושבת שפריסיליה צריכה להתחתן. לא יודע, לא בטוח. מה לא פתאום? היא סחורה בעייתית, צריך להתחיל לעבוד על הפרויקט. ילדה טובה, יפה ומוכשרת. אדוני, הבת שלך לא יפה. בתור אשת מקצוע, אני אומרת לך שהבת שלך מכוערת. אין לה עוד גבר, אין לה עוד גימל מהמילה גבר. אם לא תתחתן היום,
אז מחר, אם לא מחר, אז אף פעם, אתה מבין על מה אני מדברת? אני יכולה להביא לך בחור צעיר ככה, עם הרבה כסף, לא בטוח מהספה, אבל יהיו לך הרבה מועמדים. נו טוב, לא עזיק לראות, אני אמשיך לחשוב על זה. מצוין, אבל תחשוב על זה בימים הקרובים. מה למה? מה הלחץ? אני רק עושה את מה שאשתך אמרה לי, ואתה יודע, אני רוצה מקדמה ככה, על החשבון. מה כמה? אין לי הרבה פרסומות. כמה שיש. טוב, בוא למשרד. תקשיבו, אנחנו חייבות לעשות משהו. אוי, שצודקת, כל האבק פה. צריך לסגור את החלונות כבר. אני לא מדברת על האבק, אלא על מרג'. מה קרה לה? היא פושעת והיא מתעללת בבת שלה. אוי, שהיא מרשעת. סרטיס. אז היא לא מתנהגת ככה על הבת שלה. ילדה מסכנה, אנחנו צריכות לעזור לה. אבל מה נעשה? היא לא תקשיב לנו. אבל הוא יקשיב. מי? פפיטו, אתם לא רואות שהוא גם לא סובל אותה, אבל הוא התרגל לחיים האלה. הוא מחפש קצת אושר, הוא מנסה למצוא מישהו שאוהב אותו. לא, הוא חלש, הוא חסר עמוד שדרה גם ככה, הוא מפחד ממנה. צודקת הילדה! 25 שנה אני פה! רואה איך הוא מוותר על כל מה שהוא אוהב ועושה את כל מה שהיא אומרת. אני לא אוהבת דברים כמוך, אבל הילדה צודקת. אבל אנחנו ניתן לה ביטחון לעמוד על שלו. אנחנו הכוח. אנחנו העם. אנחנו נעשה פה מהפכה. אל תגידו שאיבדתם תקווה. מי זה תקווה? הגיעה העוזרת האישית שלי? תגיד, אתה עיוור, אתה לא קורא מה קורה סביבך. לא נראה לך מוזר ששטחנית מוצאת בשבילך עוזרת אישית? מה מוזר? זה עוזרת, לא עוזרת. היא רוצה לתפוס אותך חם עם העוזרת ולהוציא אותך מהבית כבוגד. להעיף אותך מפה. זו מלכודת? בדיוק! זאת קטנוניה! היא רוצה רק את הכסף שלך! כסף? היא לא רוצה כלום! לא אשתי, זה לא יכול להיות. תתעורר, תסתכל סביבך, תראה מה היא עושה לבת שלך, היא רוצה לחתן אותה בניגוד לרצונה. אז מה עושים? דבר ראשון נציל את פריסיליה. איך? נחתן אותה עם האהוב שלה מיד? לא נהדר. לכי להביא את הבחור. מרלינדה, תכיני פרסיליה. איזה כיף, אני חוזר לחיים! הנה החתן, אלכסנדר. והנה הכלה פריסיליה. סליחה? מה קורה פה? מי זה? זה אלכסנדר, חבר של פריסיליה. החתן שלה. עלוב, כמו שחשבתי. יאללה, תחפף! הוא לא מתחפף, אני החלטתי. נכון, הוא לא מתחפף. נכון. עכשיו הגיע הרגע שאני אעשה את מה שאני רוצה. זה הרגשות צודקת. שלי, ואני אתחתן איתו. הם מתחתנים, אני החלטתי. סליחה, חתן אמור להגיע, מה צריך להיות? מה, אתם נורמלים? אתם לא אתם משוגעים, אתם תעמדו לכם שעשיתי! אני לא יכולה לבוא ולראות שוגעים, אתם מדברים בחיים שלכם! מה עם הכסף שלי? תשתמש את שלך! רגע. אלכסנדר, אתה אוהב את פרסיליה? כן. פרסיליה, את אוהבת את אלכסנדר? ברור! אני שמח להכניס לכם כבעל ואישה!